אהלן, בוקר טוב, יום שני היום, אני בדרך כרגע לעשות קעקוע. בכיף, אני מתרגש. יאללה, יוצאים לדרך. זה היה די כואב, אבל שרדתי את זה. נוקה גדולה, זה ממש טוב. ממש טוב. כרגע אתם לא כל כך יכולים לראות את זה בגלל הניילון, אבל ממש טוב. זה כמו שרוול, אבל לא שרוול. זה כאילו על כל היד, מסביב, אבל די מפוזר. יש פה את הכובע של הכובען, שזה בעצם הכובעים. יש את השעון זמן, רציתי לעשות מזמן פה קעקוע של שעון. יש פה משקה, drink me, cupcake, eat me, פטריות. קלפים, קומקום, קוסטה והחתול. יאללה, יש לי דודה למקדונלדס, נקפוץ נאכל מקדונלדס. דאבל מק רויאל עם פעמיים גבינה, פוטטוס, קולה. וואו, אני מבסוט, ממש. עשת העבודה ממש מעולה, זה יפה, זה עדין, זה באותו סגנון. תודה, אבל מגניב. זהו, סוף סוף עשיתי את הקעקוע, סוף סוף. היום כבר היום שאחרי, ואני עכשיו תכף יוצא לצלם באיזה פארק ליד עזה, איזה פסטיבל גדול בשביל רומס. אז עד... קוסומו הטיפור הזאת. אז עד כאן, ונתראה בפעם הבאה. ביי!